שבת שלום ולג בעומר שמח, רחביה ונחלאות בירושלים. ואמרתם כל החי רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל החי רבי שמעון צדיקאי. מדוע אנחנו שמחים ורוקדים בלג בעומר? הרי זה יום פטירתו של אחד הצדיקים הגדולים, התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. לכאורה היה מתאים יותר להיות אבלים כמו בתשעה באב. וכמו שכתוב, שפטירת הצדיק זה יותר קשה משריפת בית המקדש. האמת היא שרבי שמעון בעצמו קורא ליום פטירתו כבי הילולה דמיא, שזה דומה לחתונה. על פניו זה נשמע קצת מוזר, לא בדיוק נשמע מדי מרגש להשוות בין פטירה לבין נישואים. ראשית, צריך להבין מה זה חתונה. כאשר חתן וכלה מתחתנים ובונים בית ומשפחה בעם ישראל, בעצם הם ממשיכים מהאין סוף לתוך העולם הזה בחיי היומיום. בשעת פטירתו של צדיק אמיתי, כל הפעולות אשר עבד כל ימי חייו מאירים בכל העולמות, כמובן בעולמות הרוחניים, ובעיקר כאן בעולם הזה הגשמי והחומרי, ומביאים ברכה כאן בעולם הזה לכל הקשורים אליו. כאשר הנשמה של הצדיק הייתה חיה בגוף גשמי, אז הנשמה שלו הייתה מוגבלת באיזשהו דרך ולא יכלה להתבטאות כל כך בחופשיות. אבל כעת, אחרי ההסתלקות שלו, שכבר אין לו את ההגבלות של הגוף, אז הוא קשור לא רק עם אלו שהיו קשורים אליו לפני הפטירה, אלא הוא קשור גם לאלו שמתחברים אל הצדיק ולתורתו גם אחרי הפטירה. וזהו סוד השמחה הטהורה והריקודים הסוערים ביום ל"ג בעומר, בפרט אצל הציון של רבי שמעון בר יוחאי. כל הפרטים על תהלוכת ל"ג בעומר הגדולה והמרשימה ביום שלישי הקרוב בבית חב"ד רחביה ונחלאות, באתר שלנו, כאן. ובאנגלית, כאן. שיהיה לכולנו ל"ג בעומר שמח ושבת שלום.